אה, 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 אה. אה. איכסן הזה חכוי המגעיל. מה אכפת לך אביתר? אני אמח עליך את החרא. לך יא מניאק. אני בורח. חזרתי מההוסטל. כיסא נהיה. כיסא נהיה. איי. יא שקט כבר! תנו לי לישון! גרגור! מה זה? מה זה גרגור? לטפות לך את האף! שקט דנה! תני לו חופשי! היום זה יום חופשי! מה? לא כלום! היה